טליה, באחרונה נכנסת למשמעת חדשה של אימונים, דובר בה כאן, בעיקר בתחום הריצות, אבל לזה עוד לא הגעת. דנה שמש, היי. אהלן. מה שלומך? תודה רבה. קודם כל ברכות, כי... כי הבאת שני גביעים, מקום... שני גביעים מארצות הברית. מקום ראשון ומקום שני, קודם כל הקטגוריות. כן, מקום ראשון זה open class, והמקום השני זה הקטגוריה של over 30, בפיגר, קטגוריה של פיגר. מה זה אומר בעברית? קטגוריית פיגר זה, קודם כל זה סוג של פיתוח גוף, אוקיי? קודם כל, קטגוריה שנמצאת בפיתוח גוף. גוף שרירי, נשי, אתלטי, ועדיין נשי, כן? התחרות היא בעצם תחרות שיש בשופטים? איך נמדדים את התחרות? מה שאתם מראים עכשיו זה תחרות של בארץ. זו תחרות בארץ, כן. הייתה לפני שנה וחצי. על תחרות בארצות הברית. התחרות בארצות הברית הייתה עכשיו לפני כחודשיים, ב-18 לאוקטובר. התקיימה בארצות הברית, בפלורידה. כ-250 ספורטאים היו שם מכל העולם. היא בינלאומית, ובקטגוריה שלי, של פיגר, השתתפו כ-30 מתמודדות. הייתה תחרות קשה. הצלחתי לעלות לטופ 6, מה שנקרא. אפשר לראות, אולי כדאי להראות את התחרות מארצות הברית. כן, מיד נראה גם באמת את הקטעים מהתחרות בארצות הברית, הנה. מהארץ? זה פיגר בארץ, כן. זה בארצות הברית. יפה. אוקיי, נכון. וואו. אם אני צריך לסווג אותך, אז קודם כל את מהגבוהות, נכון? בענף הזה. מה הגובה שלך? 1.70 מטר, אבל מהכלים זה 1.80 מטר. הבנתי. ויש שם קטגוריות של משקל גם? כן, בהחלט. יש קטגוריות של משקל, של גיל, בגלל שיש הרבה מתמודדות בארצות הברית. זה טירוף בארצות. אני זוכר מהילדות שלי, כשהייתי רואה נופל על ESPN בלילה וכל מיני דברים כאלה, מדובר על כאילו, אז היה מוחלטת, זאת אומרת, הספורטאיות קודם כל הן כוכבות ענקיות. מאוד, מאוד כוכבות, זה ביזנס שלם, אוקיי? מהתוספי מזון לספורטאים, למגזינים, לספונסרים שיש, ובנות מתחרות מכל הגילאים, מגיל 20 עד גיל 60 גם, אוקיי? יש קטגוריות של גיל 50, 60, וזה מתאים, את רואה שם נשים, אימהות לארבע ילדים, אימהות לשלושה, והן עומדות על הבמה כאילו הן בנות 20. מתי עשית את המעבר מלהתאמן חזק להיות מפתחת גוף ולהשתתף בתחרויות? עשיתי את זה ב-2010, שזכיתי במיס פיטנס ישראל. זאת הייתה התחרות הראשונה שלי. בעצם אני מאמנת כושר אישית גם, זה התחיל משם, ופשוט עסקתי, אני התאמנתי כמו כולם בחדר כושר. שאת האתר דנה כמה דנה רצה. נכון, התחלתי מדנה כמה דנה רצה, ועם הזמן שראיתי איך האימוני כוח בחדר כושר משפיעים על הגוף שלי ומעצבים אותו מחדש, פשוט התלהבתי מהתוצאות ונמשכתי לזה, והלכתי לתחרות בארץ של IFBB בשנת 2009, וראיתי את הבנות המהממות על הבמה, אמרתי, וואו, איך הן יפות, ככה אני רוצה לראות, חזקה ושרירית, ושנה לאחר מכן הייתי על הבמה, ב-2010, וזכיתי מיס פיטנס, וככה התחיל כל האהבה הזאת, זה סוג של... לא, זה סוג של אהבה, סוג של התמכרות, הייתי אומרת. כל ספורט תחרותי הוא סוג של התמכרות. מה שמחבר אותי כמובן למחיר האישי שצריך לשלם, כי בכל זאת זה משטר מאוד מאוד רציני. ספרי לנו על יום ממוצע בחייך ברמה הזאת. כן, ההקרבה היא מאוד גדולה, גם אישית וגם פיזית והכל. זה מתחיל מאימונים מאוד קשים, אימונים מאוד אינטנסיביים, ולפני התחרות זה עוד יותר מתעצם. וזה ממשיך לדיאטה, אורח חיים שאני צריכה להקפיד, ארוחות מסודרות. מה זה אומר דיאטה? גם אם אני הולכת החוצה למסעדות, איך נראה התפריט שלך? לא יכולה תמיד לאכול הכל, ואם זה לפני תחרות, אז בכלל אני לא יכולה לאכול כלום. היו אפילו לפני תחרות שנה שלמה. צריך להוריד משקל? צריך להפחית בפחמימות, זה משחק של פחמימות, שומנים והרבה חלבונים. כי רואים את זה גם על, אני יודע, מהמתחרות אצל הגברים, שלפעמים אצלם זה הבדל של ביצה על יום, ויש תקופות נכון. שנגיד רק שותים מים לפני תחרויות כדי להוריד אחוזי שומן ועוד כל מיני כאלה, נכון? אתה נגעת בנקודה מעניינת, לפני התחרות יש הכנה מיוחדת לתחרות, שהיא הרבה יותר קשה. זה שבוע לפני התחרות, אנחנו, יש לנו קטע של המסת פחמימה, אוקיי? אחרי דיאטה מאוד קשה שאתה מצמצם בפחמימות, פתאום אתה מעמיס פחמימה, אז השרירים מתנפחים יותר ומתמלאים יותר בגליקוגן. ומים. ואז נוצר לנו ומים, ואז נוצר הניפוח לפני התחרות. ואז, 24 שעות לפני התחרות, אנחנו מצמצמים את מאגר הנוזלים בגוף, ולא שותים בכלל, אבל כן ממשיכים לאכול אוכל ספציפי לתחרות.
ואז מה שקורה, האור נצמד לשריר בצורה מאוד יפה, וכשאנחנו באחוזי שומן מאוד נמוכים, אז זה נותן את האפקט. רואים את החיטוב יפה, ואנחנו ממש כמו פסל על הבמה. אני רואה בפיתוח גוף כמו פיסול גוף. אני מאוד אוהבת גם את אומנות, באה מעיצוב, ואני רואה את זה ממש כאומנות, כפיסול. כשניגשים אליי מתאמנים אישיים, אני ממש מעצבת אותם כפי שהם רוצים. אני רואה אותם ואני יודעת בדיוק על איזה אזורים הם צריכים לעבוד. במסגרת לזה אני גם עושה הרצאות לאנשי עסקים על מוטיבציה, איך בעצם ממנפים את כל העניין הזה של משמעת עצמית, הגדרת יעדים ומטרות, ומשיגים אותם. בואי נדבר על סטיגמות קצת, מה את אומרת? יאללה. כאילו, נשים מקומן לא בחדר כושר, רק בטרדמיל, לא, אם כבר רק ב... ואם בחדר כושר, אז בטח שלא להיות שריריות. גם נשים מפחדות מזה קצת. הן חוששות, אבל זה סתם סטיגמה וסתם מיתוסים, כי אישה לא יכולה לגדול ככה סתם. צריכה קודם כל מוטיבציה, צריכה מוטיבציה גם, אבל היא צריכה קודם כל גנטיקה טובה, אוקיי? גנטיקה טובה, פרופורציות, יש נשים שיש להם יכולת לפתח מסות שלי יותר, ויש כאלה שפחות. ויש גם בפנים ניואנסים, זאת אומרת, יש אחד ש... שרי הכתפיים שלה יכולים לגדול יותר, והחזה פחות, והירכיים יותר. פרופורציות, נכון? נכון, פרופורציות בגוף גם, יש כאלה מבני מותן צרה, מותן רחבה, זה לא דברים שאפשר לשנות אותם, ככה נולדים. איך גברים מגיבים אליי? דרושה אישיות ואישיות מאוד, משמעת עצמית מאוד גבוהה, כאילו אוקיי, אז יש לך את הפרופורציות ויש לך את היופי ואת הגנטיקה, אבל אם אין לך משמעת עצמית גבוהה לאימונים, לדיאטה ולהתמדה ולהקרבה כזאת, אז לא תראי שום תוצאות. בטח גברים שנכנסים לחדר כושר ורואים אותך מתאמנת ולא מאמינים. ואומרים, אני בחיים לא אהיה ככה. לא, דווקא הרבה אומרים לי, הלוואי שיהיו לי ישירים וזרועות שלך. כן, זה מה שאני אומרת. באמת... ואני מקבלת את זה כמחמאה. זה עוזר לך בתחום, נגיד, סליחה על השאלה הפולשנית, דייטינג למשל? זה אנשים נרתעים, אנשים... תמפי את זה בשבילי. אוקיי. פה בארץ באמת זה לא כל כך נפוץ, נשים שריריות וחזקות. בארצות הברית זה מאוד פופולרי וגם באירופה. להפך, שם זה ממש פופולרית ולא נרתעים מזה ולא כלום, להפך. מקור להשראה. כאן אנחנו קצת שמרנים, הכל מגיע לאט קצת לארץ, אז כאן אנשים קצת מסתכלים על זה, מרימים גבה, שואלים שאלות. כאילו אי אפשר להיות אישה יפה ומושכת, ולצד זה גם עם... כן, אבל מי קבע שאישה יפה היא אישה רזה, אוקיי? גם אישה מלאה היא יכולה להיות מאוד יפה ונשית, אוקיי? למה אנחנו עם הסטיגמות האלה שאישה חייבת להיות רזה, יפה ובלונדינית, אוקיי? סתם אני קצת אמרתי עכשיו. יכולה להיות שרירית, יכולה להיות מלאה, יכולה להיות רזה, יכולה להיות נמוכה, יכולה להיות גבוהה. לא צריך לשפוט בן אדם לפי מראה, אני חושבת שצריך קודם כל קצת לדבר איתו, להכיר את הבן אדם מעבר. אבל כן, לצערי אנחנו מלאי סטיגמות וקצת שמרניים בארץ. צריכים קצת יותר להיפתח, לכן אני רוצה להביא את זה יותר למודעות, את הנושא הזה של פיתוח גוף. ואני עושה את זה ברשתות חברתיות. נגיד אחרי תחרות כזאת. שהגעת לאיזשהו מקסימום, ובאמת ספורטאית ישראלית ראשונה שלוקחת תחרות כזאת. את מרשה לעצמך להתחרע, כאילו לאכול מה שבא לך שבוע, לא יודע מה, לא להתאמן בכלל, או שזה לא ב-DNA שלך בכלל? לא, בהחלט שכן. אנחנו, ספורטאים פיתוח גוף, יש לנו תקופות של אוף-סיזן ואון-סיזן. אוקיי, באוף-סיזן, שזה בדיוק אחרי התחרות, אנחנו בהחלט משתחררים. באוף-סיזן מותר לאכול גם לא אוף. נכון, בדיוק. אנחנו אוכלים הכל, ממתקים, שוקולד, גלידה, אנשים לא מאמינים, אבל כן, אנחנו אוכלים את זה, אנחנו נהנים מכל רגע, כי אנחנו... זה חשוב גם בשביל הנפש. מגיע לנו, בטח שזה חשוב. אנחנו גם לא מתאמנים איזה שבוע, שבועיים אחרי התחרות, ככה נותנים לגוף ולנפש לנוח ולהירגע, אבל מיד אחרי זה, כשאנחנו מסמנים מטרה, ויש תחרות באופק, אנחנו בהחלט נכנסים לזון של האון סיזן, וזה אומר דיאטה, חיתובים, אימונים. מה התחרות הבאה? זהו, יש מונדיאל של פיתוח גוף? יש משהו? יש אולימפיה, כן, בהחלט. יש אולימפיה שמתקיימת פעם בשנה בלאס וגאס. השנה הייתי שם, לפני התחרות שלי בארצות הברית בפלורידה, קפצתי ללאס וגאס, זה היה 50 שנה לבאדי בילדינג, זה היה משהו מדהים. 50 שנה קיים באדי בילדינג. כן. ולא ממש אנחנו פה שומעים את זה פה בארץ. נכון. אני שמחה מאוד שהזמנת אותי פה לערוץ הספורט וקצת לדבר על פיתוח גוף. שם גם השתתפת או שזה קטגוריה אחרת? לא, שם לא השתתפתי, שם פגשתי את כל הספורטאים, פנים מול פנים, דיברתי איתם, הם חתמו לי על תמונות שלהם, ושם זה מאוד פופולרי שהספורטאי גם חותם לך על איזה תמונה שלו, אפילו לקנות גם תמונה. יש מאוד הערכה לספורט הזה, כי יודעים כמה מקריבים. עוד תחרות מאוד גדולה שיש בארצות הברית זה ארנולד.
ארנולד מתקיים. על שם ארנולד שוורצנגר מן הסתם. זה לא תחרות, זה הפך להיות כבר פסטיבל. איזה יופי. פסטיבל, כן. וזה יפה. שם, יש... רק רגע, אני רק רוצה לציין. אין 10 שניות בגג. סוג של... עכשיו אני מודיע שזו התחרות הבאה שלי. אפה, יפה. אוהיו, יפה. ארנולד, שם אני כבר התחלתי מהכנות הדיאטה, אני רק מחכה לאישור שיהיה בהצלחה. שיהיה בהצלחה. דנה שמש, תודה רבה.